גילינו שהרבה אנשים נאלצו לצמצם במזון, לבחור בעצם בין מזון לביטוח רפואי. יש במדינת ישראל כ2.5 מיליון עניים. נשים שפשוט נעזרות בגופן והולכות עם גברים רק שיקבלו קצת כסף להאכיל את הילדים. הפחד שהבית שלך יהרס, הוא גם יוצר עוני. אחריות זה מושג חמקמק. לכישלונות אין אחראים, רק להצלחות יש אחראים. האחריות לפתרון ולהתמודדות עם נושא העוני ואי הביטחון התזונתי הוא של ממשלת ישראל, מכיוון שרק לממשלה יש את המשאבים המתאימים להתמודד עם הבעיה הזאת, והיא גם יכולה לעשות את זה, לא רק היא באמת תשנה את סדר העדיפויות הלאומי. כיוון שהממשלה לא פועלת מספיק מהר או בכלל רוצה לפעול, אנחנו בעצם צריכים את מי שאחראי על הממשלה, שיפעל, וזאת הכנסת. אנחנו לא יכולים להשאיר את האחריות לסביבה שלנו למקבלי ההחלטות, מכיוון שמקבלי ההחלטות לא חושבים עלינו ולא חושבים גם על הדורות הבאים. הם חושבים על הקדנציה שלהם. זה שיש 2.5 מיליון אנשים עניים בישראל, ומתוכם למעלה ממיליון ילדים עניים, לא אנחנו גרמנו לכך באופן אישי, אבל אנחנו באופן אישי אחראים לתקן את המצב הזה. האחריות לתקן היא שלנו, להכריח למעשה את הממשלה, לדאוג לכך שלא יהיו עניים בחברה הישראלית. כמו שאנחנו עושים מלחמות בשם כולנו, אנחנו גם מייצרים מדיניות בשם כולנו. אז כל עוד אתה לא עושה כלום, אתה מצטרף ומסכים עם מדיניות. אז בכדי לומר אני נגד, ובכדי להגן על האנשים שהמדיניות הזאת נגדם נעשית כי אתה יהודי, בשם היהדות שלך, אתה חייב לעשות נגד. זה אחריות גם עליכם, על כולנו. נתקדם עכשיו בשיירה למיקום שהוא קרוב יותר לגדר, לשלוח למפגינים תמונה שלנו שם, שידעו שאנחנו לראות את הדברים שקורים. למה באתם היום להפגין? כי מה שקרה אתמול מזעזע, שיורים באזרחים, באנשים שאין להם נשק, שלא יימו בשום צורה לחיים של החיילים שלנו, זה סוג של רצח. יש שם אנשים שאני מכירה באופן אישי. הלוואי והיה לי מה להגיד, אני לא מצליחה לדבר איתם בטלפון מרוב רגשי אשם. היה לך קשר עם מישהו מאז אתה? בגדול לא. זה גם, זה חלק מהמדיניות הזאת, שיש הפרדה מוחלטת ויש סגר ויש מצור. כבר אין את הקשר בין אנשים, ואז אפשר לעשות דה-הומניזציה ולטבוח בכמויות גדולות של אוכלוסייה, וזה לא יפריע, כי אין את החיבור. הדרישה של ההפגנה בעזה שהובילה זה בעצם לממש את זכות השיבה ולחיות ביחד עם ישראלים. הייתם מוכנים לקבל דבר כזה? אני מבחינתי קודם כל הייתי מוכנה להיכנס לדיאלוג על כל דבר, לדבר. واضح لي انه حق العوده وحق لكل الفلسطينيين وين كانوا بغزه او بالشتات او بالداخل او مهجرين في كل محل. فانا مش بتماهي كامل مع المطلب واكثر من هيك انا جزء من المهجرين في داخل فلسطين. من وين اصلي؟ سفد وطبريه. זכות השיבה זה לא משהו שפשוט אפשר לקבל ככזה, אבל אני חושב שבהחלט כנושא למסע ומתן אין שום בעיה לא לדבר על זה ולראות מה עושים. הפלסטיני מגיע חירות, הישראלי מגיע חירות, ולכל פלסטיני שגורש מפה 48 מגיע הזכות לחזור, הזכות המדע לחזור לבית שלו. סוף השבוע האחרון עלול להיזכר כאירוע מפנה בדרך למלחמה הבאה בדרום. אתמול, רבים יצאו להפגין בדרישה לעצור את האש ולמנוע את המלחמה הבאה. אנחנו, כפטריוטים, צריכים לברך על ההפגנות. זה עדיף על טילים. את הביטחון צריך לשמור, אבל אסור לראות במי שלא מהווה סכנה. ממשלת הפושעים הכינה את הקרקע לטבח! הכינה את הקרקע! וירתה
ירתה בלי למצמץ על אזרחים, על ילדים, על נשים שחיפשו את החירות. אסור שההפגנה תסתיים בששת הרוגים. התמונות האיומות שמגיעות מעזה הן תמונות של צעדה אל הגדר שהסתיימה בטרגדיה נוראית, עם קורבנות בנפש, עם מאות פצועים. אנחנו דורשים לחקור את האירועים האלה. אנחנו דורשים לחקור מי נתן את ההוראה לפתוח באש חיה על מפגינים. המדיניות הכללית של הכיבוש, של המצור, של הליכה לעוד מלחמה, של עוד כוח ועוד כוח ועוד כוח, הן הבעיה האמיתית ולא ההתנהגות הספציפית של חייל כזה או אחר. כל המלחמות סופה להסתיים, ויהודים ופלסטינאים יחיו בשלום ובטחה בשכונות טובה בישראל ופלסטין. השאלה הנשאלת, כמה עוד דם יזרום בנהרות? המצב בעזה גרוע מאוד. וחבל שאנחנו מגיעים למצב הזה. זה כמו מלחמה? לא יודעים אם זה יסתיים. מה שקורה בעזה זה פרובוקציה פלסטינאית פרי הנהגה החמאסית בעזה. אני יודע שביום השבעה הרבה פלסטינים יצאו מחוץ לגדר, ירו ידו הפנים, ובאגבה הצבאית הצלפים ירו בהם. דרך ערוץ i24 News, שזה סך הכל ערוץ שמאלני קצת, וגם בערוץ 2. אני ניזון מהתקשורת, אני אוכל תקשורת. אני קורא את הישראלי היום גם, ואני שומע את החדשות על הבוקר. אני קורא בידיעות. פייסבוק. צופה בחדשות. רדיו, טלוויזיה. זה, אני באמת לא יודעת, לא יודע מה להגיד לך, אבל אני לא יודעת, לא יודעת. האמת שלא. אני יודע שעשו את זה בגלל שזה לגבי נושא של יום האדמה. השבעה, אולי שבעה הרוגים, אני לא יודע. שבעה למה? שבעה לארץ ישראל? לא, אני שואלת אותך. שישארו בעזה, ושיהיו ילדים טובים כמו שהם היו כשלקחנו את עזה. הם היו ילדים טובים, לא היה להם במה לאכול, אנחנו נתנו להם ואנחנו עשינו מהם והם עלו עלינו. הבנת? כיוון שראש הממשלה בנימין נתניהו לא מצליח לקבל החלטות, החלטנו לסייע ולשאול את תושבי דרום תל אביב מה הם חושבים על ההסכם עם נציבות הפליטים של האום ומה הם חושבים על ביטולו. בתור תושבת דרום תל אביב, את מרגישה שההחלטה לביטול ההסכם הייתה למענך? לא, ממש לא, ואני מעוזבת. חלק הוא ישלח אותם לרצות שלהם, לא כולם, וחלק יישארו פה. בסדר, אני לא נגד זה. חלק מהתושבים אין בעיה להשאיר, אבל חלק רב מהם, אני לא חושב שצריך את כל הכמות הזאת אצלנו במדינה. ההסכם טוב, חצי מהאנשים היו יוצאים, ונשארים החצי השני, וגם הוא אמר שהוא יפזר אותם במושבים, בקיבוצים, אז זה רעיון טוב לפי דעתי, שלא כולם יהיו במקום אחד. אני לא חושב שמבקשי המקלט ירצו לעזוב את מדינת ישראל, גם לא לקנדה. כאילו הקיבוצים ייקחו אותם, אבל בעצם הם יחזרו לפה, בחזרה לתל אביב. זה הסכם צודק, נכון, חכם. זה טוב מה שהוא עשה, זה אנשים, אין מה לעשות זה איתם, הם רוצים לחיות, רוצים אוכל, רוצים לשתות. לאור ההסכם שכבר נחתם והוא גם בוטל, אוקיי. לפני שעתיים, בוטל. זה בוטל בסוף. לא החלטתי מה אז מבינה. אני קודם אשאל אותך מה אתה אומר על ההסכם הזה ואז מה אתה אומר על ביטולו ו... אוקיי. לפי דעתי אני חושב שההסכם הזה דווקא צריך כן לצאת לפועל כי... אנחנו לא, זה לא מביא אותנו לשום דבר, זה גורם פה סתם לבעיות אי צדק במדינת ישראל, שיש אנשים מסוימים שאין להם איפה היום כיום לעבוד, ומעסיקים עובדים זרים. יש לו את החשבונות שלו, וכנראה שזה ככה צריך להיות. זה כבר אני לא יודע מה להגיד על זה, זה יום אחד ככה ויום אחד ככה, אין לו החלטה משלו. זה פגישה אולי רביעית כבר שביבי...
מקיים עם תושבי דרום תל אביב, אבל בעצם הוא מקיים אותה עם קומץ מאוד קטן שמשרת את האינטרסים הפוליטיים שלו. הוא לא מזמין את שאר תושבי דרום תל אביב, הוא לא מזמין את תושבי דרום תל אביב שלא חושבים כמוהו. ואת אומרת שהוא בוטל. זה... טוב, אין לי מה להגיד, ואני שוב פעם... כן, הוא לא מגלה... הוא לא מגלה שהוא מנהיג העם. סליחה, טוב, בזה אני מסיימת. لو كان في فرصة أعيش هون أكيد يعني مش رح أفكر دوري رح أعيش هون بعد ما طردونا اليهود ومن صفوريا إشي راح لبنان إشي راح على أوروبا وهيك إحنا ضلينا مهجرين يعني إحنا وضلينا بحي الصفافرة كبوصات نهارات من نصرت وإن مهل بنات لمشبخات شنعكرو ب-1948 يצאوا لسيور بأريسوت الكفار صفوريا السموخ لنصرت כדי ללמוד על ההיסטוריה שלו מפי אחד מעקורי הכפר. في هذاك التاريخ في يوم 15 ليله 16 رمضان الناس صايمه كانت تستنى في اذان المغرب حتى تبدا تفطر في اللحظه اللي قال الله اكبر كان في طائرتين تنتين فوق صفور يقصفوها في قيازين كنهم كلها في قنابل انا عاصرت النكبه كان عمري 12 13 سنه احتلت البلد وهدمت البلد وهدمت المدرسة وإطلعنا إحنا من البلد أطلعونا مشينا يومين وليلتين توصلنا حدود بين لبنان في بلد اسمها بنت جبيل لا يمكن أنسى وإحنا طالعين قلت لأمي يما بدي أكل قالت لي فيش معنى أكل طيب يما بدي أشرب فيش معنى مي ما كنتش أنا مستوعب أو واعي إنه إحنا وين وشو صار بينا انه لازم يروح يعرفوا انه هني ما عاشوش هالشيء وانا كمان ما عشتش بس لما فتت على المشروع حسيت فيها وحسيت يعني قرى مهجره لازم هني كمان يروحوا يشوفوا كثير اشياء على هادمات الخكلايات של ספוריה هو قام لاخر الملحمه موشب ציפורי جاي توشب المكان اسكين لدبر ايتناو لمرات المتخ والرجيشوت של הסוגיה بكרב תושבי המושב ايفو שרואים את היער מתחת למצודה אני מבין, כפי שאני מבין, רוב הכפר היה שם. מתי הייתה הפעם הראשונה ששמעת שהיה פה כפר פלסטיני? אני חושב שבילדות הרבה פעמים היו סיפורים על אנשים, על ערבים שבאים לפה ואומרים, זה הייתה פעם הארץ שלנו, הבית של סבא שלי היה פה, זה היה המקום שלנו. בדרך כלל אומרים להם, היה, אז היה, בסדר, לנו היו בתים באירופה, כבר אין. זה המצב. شو راح تقولي لليهود اللي ضد حكي العودة؟ لازم يشعروا فينا كيف هن ما كانش لهم قبل اراضي وهيك، لازم برضه يشعروا فينا انه كيف هن طردونا من محل احنا بننتمي له. عشان احنا خوشين على شيبات البليتين، ايش لذا ابمون اشلخات مرتيات، مفخيدات، بعتيات، بكل ذات יש كان יש הרבה פלסטינים וערבים עם אג'נדה שהיא כן לחסל את הישות היהודית, אם לא לגרש את היהודים באופן כללי. אז המחשבה של להקים מחדש יישוב פלסטיני כל כך צמוד ליישוב יהודי, זה... זאת אומרת, אנשים לא רוצים את החיים האלה, הם רוצים את הביטחון שיש להם ביישוב שלהם. לאנו אחנה מן נאדל, מן אג'ל, נרגע על קוראנה וערדינה וביוטנה, ومن ناضل مش ضد الشعب اليهودي صفوري السفيه حوالي 40-45 عائل يهود نشي يعني يطلعوا منها بدنا يعني يضلوا نرجع ونعيش معهم كيف العرب عايشين بالشيكون نصير تليت كيف عايشين بحيفا بعكا بليد بالرمله نعيش مع بعض انا خايف شيء تيجي תקופה ארוכה מאוד בלי אלימות אחרי הרבה הרבה שנים שבאמת רואים שהסכסוך נפטר רק אז אפשר אולי לדבר על דברים כאלה. אז בטווח הנראה לעין, רוב תושבי ציפורי כנראה מתנגדים לשיבתם של צאצאי ספוריה לכפרם. מה שאינו מפריע לקבוצת הנוער בפרויקט, לתכנן איך ייראה כפרם במאה ה-21 לאחר השיבה. في مجموعه اللي اشتغلت على مجسم اللي قرروا انه المدرسه لازم تكون بهذا المكان المقبره لازم تكون بهذا المكان مدوا شوارع معبده مزفته اضويه كهرباء مراكز جماهيريه مراكز تربويه جمعيات اهليه والى اخره عملنا زي كانه نموذج تخيل كيف العوده رح تكون لصفوري كيف رح تكون لو صار في حق العوده معالم بتاعت صفوري هي رح تضل لانه هي رمز لصفوريا
بس احنا جملناه بطريقه احسن. رح تكون العيشه حديثه لشباب وصبايا اليوم، يعني رح نعمل بنى تحتيه، مدارس جديده للعرب واحياء جديده للعرب. بعض الناس تحكي انه الكبار بموتوا والصغار بنسوا، بس هذا اللي احنا ما نسيناش، احنا صغار يعني الجيل اللي جاي، فاحضروا. אז מה אתה? מוסלמי? נוצרי? בדואי? דרוזי? זה לא באמת משנה, הרי בסופו של יום אתה ערבי ישראלי. בשנים האחרונות אנו עדים למגמת עלייה של ייצוג ערבים במדיה ובתרבות הישראלית. ואני מאוד אוהב שאתם מחבקים את האומנות שלי, אבל אני אעריך את זה גם תחבקו את הפלסטיניות שלנו, זה הנרטיב שלנו. מבחינת רוב הציבור הישראלי, אותם אייקונים נחשבים ערבים ישראלים. אלא שבציבור הערבי, יותר ויותר צעירים מגדירים עצמם בכלל כפלסטינים. ולא הולכים לפי המוסכמות הקבועות במיינסטרים הישראלי. אז מה עומד בבסיס השינוי בהגדרת הזהות? תאמן אפר הוא אחד מסמלי השינוי שעובר כיום הדור הצעיר. מבחינתו, יש היררכיה בין מספר זהויות אותן הוא נושא, שתלויות לא פעם במקום בו הוא נמצא. תלוי עם מי אני נמצא. באמת, תלוי איפה אני נמצא. פה בארץ אני אגדיר את עצמי פלסטיני. בכל העולם אני אגדיר את עצמי פלסטיני, אבל מול ערבים ומול פלסטינים, אני חושב שאני אדם לפני הכל. אבל פה הפלסטיני, הגדרה הפלסטינית, זה כי משהו שמנסים למחוק, אז היא מדרגה. גם כשאני אומר שאני מוסלמי, זה לא אך ורק דת בשבילי, זה לא דת אפילו, זה לא שאיסלאם זה לא דת, בשבילי זה לא הדתיות של זה, זה עיד אל-פיטר טענה, זה התרבות, הארומה, הריחה, אתה באת לנושא. אבל זה עניין של סטטוס, נכון? בוא נדמה את זה לסטטוס. סטטוס פה, הנה פה זה קיים. אם אני בישראל, אז הסטטוס שלי הגדול זה אדם, בן אדם, נגיד ככל. אז פה כשאני בישראל, אז דוחפים אותי, אין לי תנאים של בני אדם, אז כן חשוב לי לצעוק על המדרגות הנמוכות יותר עד שאני אעלה לסטטוס, שזה פלסטיני, שזה אותן מדרגות שתאמן מדבר עליהן, למעשה שלבים בפיתוח הזהות הקולקטיבית שהממסד שואף לטפח בקרב הערבים בישראל. מערבי פלסטיני מצופה שתתקדם לערבי ישראלי, שעושה שירות לאומי ואולי אפילו משרת בצבא. ממש, כרטיס כניסה לחברה הישראלית. ביר אל-מכסור הוא כפר בדואי בצפון שתושביו מגדירים עצמם ערבים ישראלים, וחלקם אף משרת בצבא. במקום כזה, אין ספק שהעיסוק בזהות הוא לא משהו שמטריד את התושבים. محمود حجرات تושב הכפר עבר תהליך של פלסטיניזציה או התפכחות כלשונו מהשליית הזהות הערבית ישראלית. בימים אלו محمود מקיים מפגשים עם צעירים וצעירות מהכפר כדי שיעברו תהליך דומה לזה שהוא עבר. ليش ما حدا بيحكي عن موضوع الهويه بالجو بالقريه هاي؟ اول شيء التوعيه مين موجود الشيله قد ايه فكره انه لازم نكون احنا مع الدوله حتى لو انه تكون هويتنا محدده فهذا الموجود يعني ماشيين على الموجود بدون ما نغير بدون ما نفكر على اجدادنا اللي قبل وهذا الشيء الموجود ايش اللي نخلصين للصبا انا لو ما اصلح لاבין انا لو شو لو ما اصلح لاבין انا خايف شغم بكل خبره وبكل كبوصه יש كبوصه خلاصه قربان شمكربن تصمو متى شيء ואני חושב שהתפקיד שלי זה להסביר לו למה חשובה הזהות. انت كنت تعرف حالك اسرائيلي؟ كنت اعرف حالي اسرائيلي. الجو اللي حواليك الموضوع مو مطروح. ما تفكر به يعني هذا الموضوع ما تتفكر به فيه. فخلاني ابلش هو انتقالي من البلد اللي انا عايش بيها واتعلم بيها لمدرسه مارلي اسابيلي. מבחינתו של محمود העניין פשוט. כל מה שהוא הזדקק לו היה פקיחת עיניים. במקרה שלו, זה היה מעבר לבית ספר ביישוב אחר. שם הוא זכה לקבל חינוך שונה שגרם לו לגבש את זהותו כפלסטיני. محمود זוכר במדויק את האירוע המכונן שגרם לו לחשוב אחרת. الاستاذ العربي قال لي بدك تقدم قصيده بالمسابقه فبلشت ادور على قصيده. لقيت قصيده التاشيره للشاعر هشام الجخ. قصيده ثوريه اللي فيها الوضع العرب والتشتت
والتفرقة والعنصرية وكل الشغلات هاي. فكانت نقطة بداية لبحث بالقصائد وبالشعر بالذات. طب ايش بمنع من التوعية والتربية للهوية توصل البلد؟ ليش متعلق بالقيادات، قيادة البلد، رئيس المجلس واللي حواليه. הנושא של העלאת המודעות, אם כך, הוא המפתח לגיבוש הזהות. וזה המסר של מחמוד לצעירים. אחר תעריף לאנסן הוא כאן חי לו תאריך. פיה שב, אקרא תאריכק. שוף איש שר מעק גבל. ובלור שחסיה. ותפקיר אלי יתמאשה מע אל אנת מוג'וד בו. אנחנו קוורטט תוקן, בעצם נצא לסוג של מסע רב תרבותי. אצלנו זה, כמו שאריק איינשטיין אמר כבר בשנות ה-70, למה לא עכשיו, מה שבטח יבוא כבר מחר, אז לא צריך לחכות לעיר המחר, אנחנו חיים את זה יום יום. ונספר על זה במהלך הערב. אז אנחנו מאוד שמחים להציג את הסולנית שלנו, מרים תוקן, בבקשה. Thank you.
שיר.